מסיבת גן יש רק אחת. משרד הביטחון שלום, איך אפשר לעזור? משרד הביטחון שלום, איך אפשר לעזור? הכל לפינו לעשות שטויות, במסיבה הזאת הכל יכול להיות, במסיבה הזאת הכל יכול להיות. שלום לכם, ברוכים הבאים. בדרך כלל אנחנו נפגשים במודקאסט, הפודקאסט של משרד הביטחון, והיום טוויסט קטן, דור העתיד. אנחנו כאן רוצים לברר מה דור העתיד חושב על משרד הביטחון, מה התפיסות של דור העתיד בכל הקשור למשרד ולביטחון, ובכלל, התשובות יפתיעו אתכם. בואו נתחיל. תהל, בת 10, הבת של בן דסטה. נועם בן 9, הבן של בת-ציון ליבוביץ'. תומר, בן 8, הבן של אלכסנדרו. שחף, בת 7, הבת של הדס זקסרייך. סחר בן סס, הבן של מור ימין ברטל. אני גפן ואני בן 5.5 ואני הילד של ליאור. רומי, בת 7.5, הבת של אורטל מירון. מתחילים? אקשן? אתה תעשה לי אקשן. אז הנה אנחנו מכירים את כולכם, נעים מאוד, לי קוראים דודו ארז. עכשיו כל אחד יספר לי מה התחביב שלו, מה אתם עושים שהוא לא הלימודים. ביום גסום לשתות שוקו ולראות סדרה ולאכול עוגיה. וואו, תהל, מה התחביבים שלך? מה את אוהבת לעשות? אני אוהבת לרקוד, לשיר, לצאת עם חברות. תקשיבו, אנחנו התכנסנו כאן כדי לדבר קצת על העבודה של אמא או אבא. נועם, מה אתה יודע על משרד הביטחון? מה זה משרד הביטחון לדעתך? משרד של ביטחון. ומה עושים במשרד הביטחון? שומרים על הביטחון של המדינה. וזה חשוב לשמור על הביטחון של המדינה או שזה לא הכי חשוב? זה הכי חשוב. באמת, למה? כי אם לא נשמור על המדינה, לא תהיה לנו מדינה. שחר, אז בוא ספר לי, מה לדעתך אמא עושה? שומרת על חיילים והמשפחות שנפצעים. וואו, מה זה אומר? איך שומרים על חיילים ומשפחות שנפצעים? לא יודע. אתה היית פעם עם אמא שלך בעבודה? כן, הייתי למטה. וראית כל מיני דברים סודיים? כי זה משרד הביטחון. ראית? הרבה. דברים סודיים? וואו, אתה יכול לגלות לנו מה ראית? זה סודי. אבל ראית דברים סודיים ממש? די, סקרנת. תומר, אבא שלי עובד במחשב. על מחשבים אבא עובד? כן. מה הוא עושה? לא יודע. מה זה משרד הביטחון לדעתך? משרד ששומר על הביטחון. תהל, מה אבא עושה? הוא עובד במשרד הביטחון והוא שולח דברים לחיילים מה הוא שולח לחיילים? ולטנקים. הוא שולח לחיילים טנקים. עכשיו, זה אומר שקודם כל אתם שומרים את הטנקים אצלכם בבית ורק אז הם נשלחים? אבא נסע פעם על טנק הביתה מהעבודה? לא. אבא פעם לקח טנק לעצמו? לא. לא. בסדר, אנחנו רגועים. רומי, ספרי לי, מה אמא עושה? יש לה מפה כזאת והיא עושה בסיסים חדשים. וואו, אז היא בונה את ממש היא לוקחת לבנים ובונה את הבסיס? לא. לאט לאט? היא מתכננת. היא מתכננת. רק מתכננת את הבסיס. אז בחנייה כל פעם כתוב מה כל אמא עושה או אבא עושה. כן. אז היה כתוב שאמא שלי עושה משהו עם פרויקטים. וואו. גפן, שלום לך. מה אבא עושה? מבריח כסף. מבריח כסף? כן. וואו. ממי הוא מבריח כסף ולאן? הוא לא לוקח, הוא מביא הביתה. הוא מביא הביתה כסף? זאת אומרת, הוא מרוויח הרבה כסף, אבא? כן. וזה אומר שיש לו בבית המון כסף? ערימות של כסף? לא. אתם עשירים בטירוף? לא. אתה יכול לקנות לכולנו עכשיו טנקים ומטוסים? לא. תומר, אבא מרוויח הרבה כסף במשרד הביטחון? כן. כן? ומה הוא עושה עם כל הכסף שהוא מרוויח? שומר לעצמו. שומר לעצמו? לאמא שלי יש כזה אקדח שאתה לוחץ פה ואז זה מוציא כסף. לחבר שלי יש את זה. באמת? שחף, אמא היא בתפקיד הכי חשוב במשרד הביטחון? לא. זאת אומרת, היא לא חשובה כל כך? לא, היא חשובה, אבל לא הכי. לא הכי חשובה. יש אז אנשים מי הכי חשוב? עמי. עמי? עמי. מי זה עמי? עמי זה המנהל של כל הקו תקשוב. רומי, מי הכי חשוב? יש לי 2, אחד בעבודה של אמא שלי, ואחד בממשלה. בממשלה ביבי, ביבי, כן. ובעבודה
צביקה. צביקה, מי זה צביקה? הוא המנהל. הוא המנהל. המפקדים, כי הם אומרים מה לעשות לחיילים. מי לדעתכם הכי חשוב במשרד הביטחון? שר הביטחון. שר הביטחון? ישראל כץ. ישראל כץ. אני הצטלמתי עם יואב גלנט. אז מה יותר חשוב, משרד הביטחון או הצבא? גם וגם. גם וגם. שתיהם באותה רמה. כן. באותה רמה. כי משרד הביטחון מביא להם את הכלים, נכון. וצה"ל משתמש בכלים. אם לא יהיה מעולה, משרד תשובה הביטחון, טובה. לא יהיה צה"ל. עכשיו רגע, ילדים, אנחנו עכשיו דיברנו על משרד הביטחון ועל למה הוא חשוב למדינת ישראל, נכון? אז עכשיו אני רוצה לשמוע כל אחד מה הוא מאחל למדינת ישראל. תלך בדרך הפרחים ולא בדרך הקוצים. שנהפוך את עזה לפארק מים. פארק מים, מעניין. פארק או רגיל. לונה פארק. לונה פארק, זהו, אני לא אוהב מים כל כך, אבל לונה פארק נשמע מדליק. שלא יהיו מלחמות, שהחטופים יחזרו ושהכל יהיה כרגיל. שכל החטופים יחזרו בריאים ושלמים. שכל החטופים יחזרו בשלום, שננצח את עזה, ושיהיה פשוט רגיל. אבל לא רוצה שיהיה רגיל, אני רוצה שיהיה כיף. יהיה כיף, אהבתי. משרד הביטחון שלום, איך אפשר לעזור?